פתרון מבחן סמסטר א', מועד א', 2015. שאלה מספר 2. באיור נתון לנו מעגל חשמלי שפועל בזרם ישר. בסעיף א' מבקשים למצוא את גודל ההתנגדות Rx שיש לחבר במעגל, כך שהמתח בנקודה VA כלפי אדמה יהיה שווה ל-26.5 וולט. בסעיף ב' אומרים לנו שהנתיך יפסיק את הזרם במעגל כאשר הזרם יהיה גדול מ-5 אמפר. בגלל תקלה התנגדות שער X ירדה ל-8 אום. שואלים האם הנתיך יפעל או יפסיק את הזרם במעגל. כמובן יש להתבסס על חישוב מתאים. תחילה נפתור את סעיף א'. שואלים אותנו מה גודל נגד Rx יש לחבר, כך שהפוטנציאל בנקודה A יהיה שווה ל-26.5 וולט. לפי משפט מילמן, VAB שווה לסכום זרמי קצר חלקי סכום מוליכויות. המתח VAB צריך להיות 26.5 וולט, וזה שווה במונה זרמי קצר, יש לנו מקור מתח אחד של 28 וולט, וזה יהיה 28 חלקי ההתנגדות של ענף 0.5 אום. בענף הראשון יש לנו התנגדות של ענף 0.5 אום, לכן המוליכות היא 1 חלקי 0.5, ועוד מוליכות של ענף השני של 16 אום, המוליכות היא 1 חלקי 16, ועוד המוליכות של ענף השלישי יש לו שני נגדים בטור, 0.3 ועוד Rx, לכן המוליכות תהיה 1 לחלק ל-0.3 ועוד Rx. במונה יש לנו 28 חלקי 0.5, זה שווה ל-56. 1 חלקי 0.5 ועוד 1 חלקי 16, נעשה חישוב במחשבון, נקבל 33 חלקי 16, ועוד השבר של 1 לחלק ל-0.3 ועוד Rx. נכפיל את המשוואה באלכסון, נקבל 26.5 כפול כל המחנה, כלומר בתוך הסוגריים 33 חלקי 16 ועוד 1 חלקי 0.3 ועוד Rx, וכל זה יהיה שווה ל-56. נפתח את הסוגריים ונעביר אגפים, נקבל 26.5 חלקי השבר עם הנעלם בצד שמאל של המשוואה, כלומר חלקי 0.3 ועוד Rx. מצד שני של המשוואה יהיה לנו את ה-56, פחות מתוך פתיחת סגריים 26.5 חלקי 16 כפול 33, נעביר את זה לצד השני, זה יקבל את המינוס. נעשה את החישוב בצד ימין של המשוואה ונקבל שיש לנו סך הכל 43 חלקי 32. נכפיל באלכסון, נקבל 26.5 כפול 32 מצד שמאל, בצד ימין נקבל 43 כפול 0.3 ועוד 43 כפול Rx. מצד שמאל של המשוואה נקבל 26.5 כפול 32 נותן לנו 848, בצד ימין 43 כפול 0.3 נותן 12.9 ועוד 43 Rx. נבודד את Rx, לכן יהיה לנו 43 כפול Rx מצד שמאל שווה ל-848 פחות 12.9 שהעברנו לצד השני, כלומר סך הכל 835.1. מכאן Rx שווה ל-835.1 חלקי 43, וזה ייתן סך הכל ש-Rx שווה 19.42 אום. בסעיף ב' אומרים לנו שהנתיך יפסיק את הזרם במעגל כאשר הזרם יהיה גדול מ-5 אמפר. בגלל תקלה התנגדות שער X ירדה ל-8 אום. שואלים האם הנתיך יפעל או יפסיק את הזרם במעגל. כמובן יש להתבסס על חישוב מתאים. נשתמש במשפט מילמן, VAB שווה לסכום זרמי קצר חלקי סכום מוליכויות. VAB יהיה שווה זרם קצר 28 חלקי 0.5 התנגדות של הענף,
לחלק לסכום הוליכויות 1 חלקי 0.5 ועוד 1 חלקי 16 ועוד 1 לחלק ל-0.3 ועוד 8 אום של Rx, כלומר 8.3. נעשה את החישוב ונקבל ש-VAB יהיה עכשיו 25.653 וולט. מכאן נחשב את הזרם שעובר דרך הנתיך, לכן I-Fuse יהיה שווה בענף פועלים שני מתחים, 28 וולט של מקור המתח ו-VAB שחישבנו. מכיוון ש-28 וולט גדול יותר, לכן הזרם יזרום ממקור המתח לכיוון נקודה A. הזרם יהיה שווה ל-28 פחות 25.653 לחלק להתנגדות של ה-0.2 ועוד 0.3. זה ייתן שהזרם בענף יהיה 4.69 אמפר. מכיוון שקיבלנו זרם דרך הפיוז יותר קטן מזרם מקסימלי שהוא יכול לשאת, לכן הוא לא יישרף. במעגל ימשיך לפעול כרגיל.